איך אנשים משנים את הזהות שלהם, איך אנשים משנים את המחשבה שלהם, איך אנשים משנים את המהות של החיים שלהם מצורה לצורה. בן אדם מתנהג בצורה מסוימת, איך הוא הופך את עצמו לצורה אחרת. בן אדם יש לו סוג התנהלות, איך הוא משנה את הסוג התנהלות שלו לסוג התנהלות אחרת. אנחנו נדבר על זה לשלילי, ואחר כך נחשוב לחיובי. איך אנשים משתנים? איך אנשים נהיים ממשהו אחד למשהו שני? מבן אדם מסוים לבן אדם אחר. אנחנו רואים בן אדם שהוא היה, מכירים אותו, בן אדם טוב, בן אדם שהוא ישר, בן אדם שהוא הגון, בן אדם שהוא טוב, פתאום רואים שהוא משהו אחר. מה קורה לאדם, מה עובר, מה התהליכים שעוברים על אדם שהוא משתנה. הכרנו אדם לפני 10 שנים, היה בן אדם מציאות אחת, פתאום הוא מציאות אחרת. מה משנה אנשים? מה משנה, מה התהליך שאדם עובר בראש שהוא נהיה אדם אחר? מה התהליך שאדם עובר בראש שהוא נהיה מציאות אחרת? אישה מתחתנת עם בעל, אדם מתחתן עם אישה, ואחרי זמן זה משהו אחר. זה לא אותו אדם. פגשנו, הכרנו, ידענו אחד את השני מי הוא. פתאום זה משהו אחר. מה התהליכים שאדם עובר שמשנים את הדעת שלו? אני רוצה להגיד לנו מה התהליכים. כן, צדיק? ניסיונות בחיים. אבל מה התהליך שמסובב את האדם? מה התהליכים שמסובב את האדם? אם אומרים שזה ניסיונות, אז זה לא מסובב את האדם לשלילי. אז ניסיונות עושות את האדם יותר טוב, אדם יותר משתבח. נפגע מאנשים. נפגע מאנשים זה משהו אחר, זה דיברנו במוצאי שבת בבית של גדעון הצדיק. זה משהו אחר. הישרדות זה מה? אז הישרדות, אז אדם, מה משנה? איך משנים אדם מכיוון לכיוון? אדם שרוצה לשנות מישהו, איך הוא משנה אותו? על ידי הרגלים. כמו שתמיד הדעה שלך זה משהו עמוק וגדול. שמענו שמסרתם נפש, לקחתם פנסיה שלכם ותרמתם מטוס לארץ ישראל. אתה איש מיוחד, משה. 30 שנה, 28-27 שנים, אני מכיר אותך, אתה רק הולך ומשתבח, רבי משה. אז מי האדם ששינה, ניסה לשנות אנשים? פרעה לקח עם של בני חורים ושינה אותם, ניסה לשנות אותם. איך הוא ניסה לשנות אותם? מה עשה פרעה? נסתכל את התהליך שפרעה עשה לעם ישראל. נסתכל על התהליך, מה פרעה עשה לעם ישראל. עם ישראל היה עם שהיו בני יעקב, ירדו למצרים. מה העבודה של עם ישראל היו? רועי צאן. זה מה שהם היו. אברהם אבינו היה לו צאן ובקר, יצחק היה לו צאן ובקר ובארות, יעקב אבינו היה רועי צאן אצל לבן, הילדים שלו היו רועי צאן. העבודה של אבותינו הקדושים ובעיקר של השבטים היו רועי צאן, זו העבודה שלהם. מה זה רועי צאן? זו עבודה פשוטה וקלה. זה אדם שהוא משוחרר מהכל, הוא מרוכז רק על הצאן, רק על הכבשים, שהכבשים אוכלים, שיש מרעה לכבשים, לשמור על הכבשים, שאף חיה לא תטרוף את הכבשים. זה עבודה של רועי צאן. וצריך לנווט איתם ימינה, פה יש מים, פה יש ירק, פה יש שם. זה עבודה של רועי צאן. מה עושים השבטים? רועי צאן, זה עבודה שלהם. מתי שמגיעים לפרעה, לארץ מצרים, פרעה שואל את יוסף, מה האחים שלך עובדים? יוסף אומר לו, רועי צאן, זה עבודה שלהם. מה עושה פרעה? נותן להם את רעמסס, בארץ גושן, רעמסס, ששם יגורו ושם יהיו רועי צאן. ואחרי כן פרעה רוצה לשעבד את בני ישראל, הוא מחייב אותם לבנות את פיתום ואת רעמסס. נסתכל מה רש"י אומר על רעמסס בשם התרגום אונקלוס, מה אומר רש"י על רעמסס? מלשון אוצר. נסתכל ברש"י, רעמסס, מה המילה שרש"י אומר? רעמסס מלשון אוצר. מה עושים דבר ראשון שרוצים לשנות אדם? דבר ראשון שעושים לאדם, מה אתה עובד?
רואה צום, בוא תשנה את העבודה שלך. מי שרוצה לשנות בן אדם, קודם כל מה עושה, משנה את העבודה שלו. אתה עד היום היית רואה צום, משהו שזה משהו פתוח, הולך ממקום למקום, חוזר ממקום למקום, אין שום מחויבות לעבוד במקום אחד, אין שום מחויבות מלצאת ממקום למשהו מסוים, אלא לוקחים את הצום לפה, מחזירים את הצום לשם, זה העבודה שלך? אז קודם כל מה עושה פרעה? דבר ראשון פרעה אומר, משנים את העבודה. אתם עובדים משהו אחר, אוצר, אתם עובדים במשהו באוצר. אוצר, אתה יכול לפרש את זה כסף, אתה יכול לפרש את זה משהו אחר, במקום סגור. אתה עד היום התרגלת לעבוד במקום פתוח, לקחת עזים, כבשים, לקחת אותם מפה לשם, מהיום העבודה שלך אחרת. גם אני משנה לך את הראייה של המחשבה, עד היום חשבת ככה, מהיום אתה חושב ככה, וגם עד היום היית עובד בצורה חופשית, מהיום אתה סגור במשרד. אז ברגע שאתה לוקח לאדם את המחשבה שלו, ממחשבה שאתה פתוח, משוחרר, למחשבה שאתה סגור, במקום סגור, מרגע שאתה עובד משהו שהוא גלובלי, משהו שהוא גדול, היום אתה פה, מחר אתה שם, היום אתה במזרח, מחר אתה במערב, כל יום אתה בכיוון אחר. אתה סוגר אותו בחדר, התחלת לעשות אצל האדם את השינוי הגדול בנפש שלו. קודם כל, משנה לאדם את העבודה, עבודה אחרת. אחרי כן, אתה לוקח את האדם ומשנה לו ממשוחררות למשהו סגור.